שלום, אני דור אביטל. בפרויקט זה בחרתי ב-SMS Spam Collection Dataset. לפרויקט זה נעזרתי בעיקר בכלי Gemini AI לפירוק, פישוט וארגון שלבי העבודה. ניתן גם לראות בחלק הזה את כמה הפרויקטים בהם השתמשתי. בעיה זו היא בעיית סיווג בינארית בלמידה מונחית, שבה המטרה היא לחזות את האם הודעת טקסט היא לגיטימית, ham או ספאם. בגלל חוסר האיזון המובהק בין המחלקות בדאטה, בחרתי ב-F1 score כמדד הערכה המרכזי שלי. מדד זה מספק את האיזון האופטימלי בין precision ל-recall עבור מחלקת הספאם, והוא ליווה אותי לאורך כל הדרך. טענתי את הקובץ pandas באמצעות pandas עם קידוד Latin 1 כדי למנוע שגיאות קריאה. ניקיתי עמודות ריקות, ולאחר מכן חילקתי את הנתונים ל-train ו-test ביחס של 80-20. הגדרתי random state שיהיה שווה ל-42 כדי לקבע את האקראיות ולהבטיח שחזור תוצאות מדויק בארצות החוזרות. בחלק השני, בהנדסת המאפיינים, הפכתי את הטקסט הגולמי לייצוג מספרי, שכן האלגוריתמים מסוגלים לעבוד רק עם מטריצות ומספרים. השתמשתי בשיטת Bag of Words באמצעות Account Vectorizer, והגבלתי את המילון ל1,000 המילים השכיחות ביותר כדי למנוע הכללת רעש ואוברפיטינג. בכדי למנוע זליגת מידע מקבוצת המבחן לאימון, ביצעתי גם את ההפרדה הבאה. בקבוצת האימון הפעלתי Fit Transform כדי לבנות את המילון ולהמיר את ההודעות בו זמנית, ועל קבוצת הטסט הפעלתי Transform מלבד, מה שמבטיח המרת נתוני בדיקה, שהמרת נתוני הבדיקה מתבססת אך ורק על המילון שנלמד מקבוצת האימון. בנוסף, מיפיתי את הלייבלים 0 עבור הודעה רגילה ו1 עבור ספאם, כפי שניתן לראות בפלט על המסך. הדפסתי דוגמה מתוך הטריין כדי לוודא שחילוץ המילים עבד בצורה תקינה, וקטע הנתונים מוכנים לאימון. בחלק השלישי מימשתי מאפס את אלגוריתם ה-Naive Bayes בלי שימוש במודלים המובנים ב-SKLearn. האלגוריתם מתבסס על חישוב הסתברויות מותנות של מילים מתוך המילון כדי לקבוע את סיכויי ההודעות להיות ספאם או הודעות רגילות. בניתי מחלקה בשם Simple Naive Bayes הכוללת את הפונקציית Fit ו-Predict. בפיט המודל מחשב את ההסתברות הפריור של המחלקות ואת תפוצת המילים, כדי שמילים חדשות שלא נראו באימון לא יאפסו את המכפלה ההסתברותית. הטמעתי החלקת לפלס באמצעות פרמטר אלפא, ובפרדיקט כדי למנוע שגיאות נומרי ותופעות של underflow בכפל מספרים קטנים, העברתי לחישוב בטווחי לוגים, והחלפתי את הכפל בפעולת סכימה. לשם כיוון ההיפר פרמטרים, הרצתי סילולה על ערכי האלפא השונים בין 0.1 ל-5. כפי שרואים, התוצאות הערך האופטימלי הוא אלפא שווה ל-5, שהניב את מדד ה-F1 סקור המקסימלי של 92.52. כזה. בחלק הרביעי, אימון המודל הסופי. בחלק הרביעי קיבלתי את המודל הסופי עם הפרמטר האופטימלי שמצאנו, אלפא שווה ל-5. אימנתי את המודל על כלל נתוני האימון X-Range Counts כדי לחשב את ההסתברויות הסופיות. מסכום הפלט המוצג על המסך ניתן לראות את שהמודל אומן בהצלחה על 4,457 הודעות אימון. הסתברות הפריור שנלמדה עבור הודעות הספאם במאגר עומדת על 13.39. חלק הזה. עכשיו המודל יציב ומוכן לשלב השיערוך הסופי בחלק 5. בחלק האחרון ערכנו את הביצועים על ה-Test Set. הפעלתי את הפונקציית פרדיקט על נתוני הבדיקה החדשים שלא היו חלק מתהליך האימון. המודל השיג מדד F1 סקור סופי מרשים של 92.52 על קבוצת הטסט, מה שמעיד על יכולת הכללה גבוהה מאוד. כדי לבחון את הפייפליין בפועל, הדפסתי את 5 החיזויים הראשונים בטסט. חלק הזה. עבור דוגמאות הראשונות מוצע גם תהליך ה-Feature Engineering. אלו מילים חולצו מתוך הטקסט הגולמי על בסיס המילון המקורי. כפי שניתן לראות בפלט, המודל סיווג בדייקנות רבה, גם בהודעות רגילות וגם בהודעות ספאם מורכבות המכילות מספרים וזכויות בפרסים. בזה הסתיים הפרויקט. תודה רבה.